הנה עופר הגיע. המשוגע הזה הולך לחצות את הנהר. למרות שאני לא מסכימה. כבר מתחילה הגאות. והזרם מתחזק. ועכשיו התנינים רק מחכים להזדמנות לחצות גם. He's coming back, same guy. Must be light going through. עכשיו זה כבר ממש קרוב לזמן הגאות של גבוה, והשעה הזאת גם התנינים חוצים מצד לצד. הנה הם באו לראות מידם משוגע שנוסע פה על הגשר. Be safe! My crazy husband. Was that your husband, Jordan? I said, be safe! Oh.